זה פשוט אוכל אותי מבפנים. אני לא יודעת, היא הייתה לבד. חיה פריימן נפטרה לפני ראש השנה, אלא שבני משפחתה בכלל לא ידעו על כך. יותר מזה, העדכון האחרון שקיבלו, אחרי שנאמר להם שהיא חולת קורונה, והיא עברה למחלקת קורונה במוסד סיעודי אחר, היה שהיא מתאוששת ומחלימה. בזמן הזה היא הייתה קבורה תחת שם אחר. קשרתי, שאלתי לשלומה. ואמרו שהיא יציבה, הכל בסדר, היא אוכלת ואין בעיה. אז לב שלי היה שקט. אחרי יומיים התקשרתי עוד פעם, אמרו לי אותו דבר. רק אחרי כמה ימים קיבלתי טלפון שהיא נפטרה. הבנו כבר שאולי סבתא נפטרה, אבל הם פשוט באים ומספרים שהיה בלבול כלשהו. בהחלפה בין בתי האבות. הבלבול התגלה, מספרת המשפחה, כשלקראת ראש השנה הכינו ברכות עם תמונות הדיירים, והמוסד הסיעודי שממנו הגיע, קיבל תחת שם חיה פריימן תמונה של דיירת שנאמר שנפטרה מקורונה. ואז החל הסיפור להתגלגל. החלטנו שאנחנו דבר ראשון, לא משנה מה, מוציאים אותה מהקבר בבאר שבע, זה לא העיר שלה, אנחנו לא קברנו אותה, לא יכלנו להכיל את זה. דבר ראשון, יום אחרי הלכנו לבית משפט, הגשנו בקשה להוציא את הגופה, לשלוח אותה לנתיחה, לאחר המוות בשביל תשובות, ואחרי זה להביא אותה לקבורה, בעיר שלה, איתנו ולא בלעדינו. אחד המחדלים היותר חמורים שנתקלנו כאן במשרד, המחדל הוא קשור בשני אספקטים, אחד, החלפת הזהות כמובן, שגרמה לטראומה קשה, לפטירה ומוות ללא ידיעת המשפחה, ושתיים, הנושא של החלפת תרופות, כנראה וייתכן שהוחלפו התרופות בין הנשים, כך שבעצם לא ניתן טיפול רפואי ראוי למנוחה, מה שאולי גם תרם למוות. אנחנו לא מדינת עולם שלישי, וזה פשוט הזוי שבן אדם חי 86 שנה והולך כמו, סליחי לי על הביטוי, חתיכת בשר, לבד, בלי אף אחד. שבעה, לא ישבנו עליה. לא יכלנו לשבת שבעה, כי מאז שגילינו עבר שבוע. כל כך הרבה דברים לקחו מאיתנו, אנחנו לא נעצור עד שנגיע לאמת. כעת, כאמור, הם מתעדים לטבוע במיליוני שקלים את המדינה, וייתכן שגופים נוספים. יש שם עוד תמונות, אימא? התמונה מאוד יפה. זופאי. כולם יפים פה. ממש. התחושות הן מאוד קשות. לחיות, להמשיך לחיות ולדעת שאימא שלי עברה מה... מה שלא עברה, מה שלא מגיע לה, לאף אחד לעבור דבר כזה. לקחו מישהי, משפחה שלמה, וריסקו אותה. ריסקו אותה לגורמים. לא לדעת מה קרה למישהו כל כך קרוב אליך. ויותר מזה, להריץ בראש מחשבות של אולי ואם, זה גומר את הנשמה. זה אי אפשר להמשיך ככה. הנה תגובת משרד הבריאות. מדובר במקרה מצער בו נעשתה טעות זיהוי בקבורת המטופלת. לאור כך הוקמה ועדת בדיקה של משרד הבריאות ועבודתה נמצאת בעיצומה. משרד הבריאות יוכל להתייחס בסיום הבדיקה. מבית האבות שבמחלקת הקורונה שלו נפטרה האישה נמסר כך. המקרה מצוי בימים אלה בבדיקה רשמית של משרד הבריאות. לצערנו אין באפשרותנו להתייחס לפרטיו. מדובר באירוע במחלקת הקורונה הפועלת בנסיבות מורכבות ביותר באמצעות צוות עובדים מקצועי ומסור. אנו משוכנעים שתוצאות הבדיקה יבהירו את שרשרת האירועים טרם ההגעה למוסדנו שהביאה לתוצאה המצערת.